שלום, שמי דוקטור לילך רביב, חוקרת ומרצה במכללה האקדמית צפת. יחד עם צוות תורה, אנו מבקשות להעביר לכם בדקות הקרובות את הכללים העיקריים לכתיבת עבודה אקדמית בהתבסס על APA 7-2020. אלו כללים הנהוגים במדעי החברה ונקבעו על ידי אגודת הפסיכולוגים האמריקאית. יצרנו עבורכם שלושה סרטונים. זהו סרטון שלישי ואחרון בסדרה זו. הסרטון הראשון עסק בכתיבה אקדמית, השני עסק בכללי אזכור וציטוט הנכתבים בגוף העבודה, והסרטון השלישי יעסוק כעת ברישום מקורות ביבליוגרפיים אשר נכתבים בסוף העבודה. למי שכבר למד נושא זה, זהו רענון לקראת כתיבת עבודתכם באקדמיה. אז בואו נתחיל. נתייחס לכללים העיקריים בלבד. ראשית, הנחיות כלליות לכתיבת רשימת המקורות. רשימת המקורות הביבליוגרפיים תופיע בסוף העבודה, בעמוד נפרד עם כותרת, והיא תכיל פרטים מלאים של המקור על מנת שנוכל למצוא את המקור בעת הצורך. יש לבדוק שאכן קיימת התאמה מלאה בין המקורות שהוזכרו בגוף העבודה לרשימת המקורות בסופה. את הרשימה הביבליוגרפית יש לסדר לפי סדר א'-ב', כולל א'-ב' פנימי. בעבודה הכתובה בעברית, בתחילה יופיעו המקורות בעברית ואחריהם המקורות באנגלית. כאשר רישום המקורות חורג משורה אחת, יש להיכנס בהזכה תאב פנימה, ומהשורה השנייה של אותו מקור. כלומר, רק השורה הראשונה מתחילה מתחילת המשפט, וכל השאר מוסטות מעט פנימה. אלה מספרת רשימת המקורות, שם ספר, שם מקראה, שם כתב עת יוקלדו בכתב נטוי על מנת לזהותם. זו המידע הראשון אשר תראו על מדפי הספרייה בחיפושכם אחר מקורות אלו. וכעת לכללי כתיבת רשימת מקורות על פי סוג המקור. נתייחס למקורות השכיחים ביותר, ספר, מאמר ממקראה ומאמר מכתב עת. נתחיל עם ספר. בכתיבת ספר עם מחבר אחד, יש לציין שם משפחה פסיק, אות ראשונה של השם הפרטי של הכותב או שם הארגון נקודה, שנת הפרסום בסוגריים נקודה, כותר הספר בכתב נטוי נקודה, שם ההוצאה לאור נקודה. ספר עם שני מחברים, בין שמות שני המחברים מופיע וו החיבור, באנגלית מופיע סימן הצמוד למספר 7 במקלדת, ampersand, בין המחברים. ספר עם יותר משני מחברים, 3-20 מחברים. בין שמות המחברים יש להפריד בפסיק. לפני שם המחבר האחרון יש להוסיף וו החיבור. באנגלית מוסיפים end לפני המחבר האחרון. 21 מחברים או יותר, רושמים את כל שמות 19 המחברים הראשונים. פסיק, רווח אחד, 3 נקודות ושם המחבר האחרון. ואז את פרטי המקור בהתאם לסוג הפריט, במקרה שלנו ספר. מאמר מתוך מקראה, או פרק מתוך ספר ארוך. יש לציין שם משפחה פסיק, אות ראשונה של שם הפרטי נקודה, שנת הפרסום בסוגריים נקודה, כותר המאמר או הפרק נקודה, בתוך אות ראשונה של השם הפרטי של האורך נקודה, שם המשפחה ולהוסיף בסוגריים את המילה אורך, סגור סוגריים פסיק, שם המקרא בכתב נטוי, ובסוגריים מספרי העמודים נקודה, ושם ההוצאה לאור נקודה. מאמר מתוך כתב עת מודפס, יש לציין שם משפחה פסיק, אות ראשונה של השם הפרטי נקודה, שנת הפרסום בסוגריים נקודה, כותר המאמר נקודה, שם כתב העת פסיק, מספר הכרך, ובסוגריים נוסיף מספר גיליון אם קיים, סגור סוגריים, כל זה בכתב נטוי, פסיק, ומספרי העמודים כתובים מהקטן לגדול בכיוון הקריאה. כללי הכתיבה בהתאם למספר המחברים, כפי שראינו בספר וגם במאמר או במקראה, הם למעשה עם כללים דומים. שני המחברים, וו החיבור ביניהם, לא לשכוח הוספת פסיק לפני וו החיבור. 3-20 מחברים, פסיק ביניהם, וו החיבור בין שניים האחרונים. 20 ויותר מחברים, 19 מחברים ראשונים עם פסיק ביניהם, רווח ו3 נקודות בין מספר 19 לאחרון. כמו כן, מספרי עמודים נכתבים בכיוון הקריאה. בעברית יש לכתוב מימין את המספר הקטן, ובשמאל את המספר הגדול יותר, ובאנגלית משמאל לימין. באנגלית כל מילה בשם כתב העת, למעט מילות חיבור, מתחילה באות גדולה.
רגע לפני סיום חשוב לנו לשתף אתכם שמחקרים בנושא פיתוח חשיבה מדעית מראים כי אין בנמצא נוסחת פלא המלמדת אתכם הסטודנטים מיומניות חשובות אלה. ורוב הלומדים צריכים להשקיע עמל רב על מנת להוציא תחת ידם הישגים ראויים. לכן הניסיון תפקיד חשוב, וככל שתתמידו בתרגול של קריאת מאמרים מדעיים, כתיבת עבודות והתנסחות בכתב בעברית, כך הכתיבה תהיה לכם מובנת, חדה וברורה יותר, והמאמץ הנדרש לה ילך ויפחת. זהו סרטון שלישי ואחרון בסדרת עדכונים בנושא כתיבת עבודת מחקר לפי IPA 7 מעודכן. קיבלתם תמצית כללים בנושא כתיבה אקדמית, כתיבת אזכורים וציטוט בגוף העבודה, וכתיבת רשימת מקורות בסוף העבודה. ליתר פרטים תוכלו להיכנס לספרייה באתר המכללה ולהוריד את המסמך המלא שהכנו עבורכם בנושא APA 7 2020. המכללה האקדמית צפת מברכת אתכם בהמשך דרככם בלימודים. צוות המרצים במכללה ועובדי המנהלה ישמחו לעזור לכם בכל פנייה. אנחנו כאן בשבילכם. נתראה במכללה.